לא רוצה לדור חדש, חברים, רגע לפני שזה התחיל, כן, כן, זה באמת. אני עושה הגרלה על 10,000 V-Bucks, אבל רגע לפני שנתחיל להסביר על הכל, כל מי שפה פרגנו בלייק לסרטון, תנו בסבלנות ותאפילו את הפעמון שפעיל על הכל. כן, אני לא מאמין שאני עושה את זה, אבל חשבתי על זה הרבה זמן, וכן, הגיע הזמן לעשות הגרלה הראשונה שלי ברות, והגרלה גם הענקית של 10,000 V-Bucks. עכשיו חברים, זה סרטון קצר, אני עוד מעט ב-7,000 סאבים, והאמת חשבתי לזה, לשמור את זה ל-10,000 סאבים, אבל אין לי כבר, לא יכול לחכות, אז חברים, לכבוד הגרלה, מה שאתם צריכים לעשות, כמה דברים שאתם עכשיו, למי שלא יודע, יש לי קוד בחנות כבר 3 שנים בשם Only Super Rat 23, אבל כן כן חברים, שיניתי את הקוד בחנות הזה פעם ראשונה אחרי 3 שנים ל-SGIL, אז חברים, מה שאתם צריכים לעשות בהגרלה, קודם כל, התאריך שלנו היום הוא השישי באפריל. ההגרלה היא פשוטה, היא תתחיל בשישי לאפריל והיא תסתיים ב-30 לאפריל. זה אומר בסוף אפריל, ב-30 לאפריל, אני אעשה לייב מיוחד של הזוכה להגרלה מהמחשב, ושם אני אבחר את הזוכה. עכשיו, מה שצריך לעשות זה 3 דברים פשוטים. דבר ראשון והכי חשוב, לשים את הקוד שלי בחנות SGIL החדש באייטם שופ. עכשיו חברים, חבל, כי אם אתם לא תשימו את הקוד אתם לא תוכלו לזכות בהגרלה. כי איך אני יודע? כי למי שיש קוד בחנות באתר של Epic Games, כל יום ב-8 בבוקר מתחדש הכמות תומכים. זה אומר, אם סתם יש לסרטון הזה 100,000 צפיות ושמו 100,000 אנשים ביום, אז אני אראה חברים שזה מתעדכן כל יום ב-8 בבוקר, אז אני יכול לראות כמה תומכים כל פעם מתעדכן, אתם מבינים? אז חברים, דבר ראשון, פשוט מאוד, החוק הראשון הכי חשוב, לשים את הקוד החדש שלי בחנות, SGIL. אך הדבר השני, בשביל להשתתף בהגרלה, זה להיכנס לדיסקורד של הערוץ, קישור בתיאור, ויש לכם את הדיסקורד של הערוץ, זה הדבר השני. אחרי שחסתם לדיסקורד של הערוץ, דבר שלישי אחרון, פשוט מאוד, אבל יכול להגדיל לכם את הסיכויים בטירוף, זה למי שרואה עכשיו, יש לי חדר בדיסקורד של תומכים של Support Creator, שם זה החדר של כל מי שתומך בי. אז חברים, אם אתם עם הקוד שלי בחנות ואתם שלחים תמונה שאתם עם הקוד שלי, אתם מקבלים רול של תומך בדיסקורד, וזה מעלה לכם את הסיכוי. כל דבר שאתם תומכים בי בחנות ואתם קונים משהו ואתם שולחים בחדר הזה, זה מעלה לכם את הסיכוי לזכות פי מיליון. הסוף ההגרלה תהיה ב-30 לאפריל, מאחל לכם בהצלחה. שוב, 3 דברים פשוטים. הדבר הכי חשוב, לשים את הקוד שלי SGIL החדש בחנות. דבר שני, להיכנס לדיסקורד של הערוץ. דבר שלישי, לא חובה אבל מאוד מעלה לכם את הסיכוי, זה אם אתם שולחים סרטון או תמונה שקניתם משהו עם הקוד שלי בחדר של Support Creator, זה מעלה לכם את הסיכוי פי 2 לזכות בהגרלה. אז חברים, מקווה שנהניתם, סרטון קצר אבל מאחל לכולם בהצלחה, וכן, נתראה עד הפעם הבאה, ביי ביי.